שלום, צהריים טובים, ברוכים הבאים. אני מבין שבאתם לקבל קצת אינפורמציה ממני, מה אני חושב על הנושא של הפקולטה למשפטים, שיש לי הכבוד ללמד בה. אני כיום מלמד את הנושא של ביקורת מדינה, ביקורת פנים, ונושא שהוא נושא חדש, מעמד ועדות החקירה בישראל. אלה הנושאים שאני מלמד אותם כיום בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. אני מלמד בעיקר בימי שני כמה שעות, ונפגש עם הסטודנטים, משוחח איתם, רואה איך הדברים שאני הרציתי עליהם נקלטו אצלם, שומע את הוויכוחים האקדמיים שקיימים, ואני מוכרח לומר שההופעה שלי באוניברסיטה בחיפה היא גם הנאה גדולה בשבילי. אם תיקחו היום את הרשימה של הנושאים של הבחירה, נושאים שאדם יכול לבחור כשהוא לומד בפקולטה למשפטים, אתם תראו דברים מגוונים ביותר, שנדמה לי שאני לא אפריז אם אני אומר מיוחדים במינם בפקולטה למשפטים ואוניברסיטה בחיפה, לעומת אוניברסיטאות אחרות. קחו בחשבון שהסטודנטים שלומדים משפטים באוניברסיטה, הם נפגשים עם מרצים שהם ברמה משמעותית ביותר, והכלים שהם מקבלים, יחד עם שולחן הכלים, שבו הם יעסקו בעתיד במקצועות שונים, הוא חזק מאוד, גם בהשוואה לאוניברסיטאות אחרות. הכוח שלהם להתפתח ולהתקדם הוא משמעותי ביותר כשהם באים מאוניברסיטת חיפה. אני אוהב את אוניברסיטת חיפה. הייתי קשור איתה כל כך הרבה שנים. ציבור המורים מוכרים לי כמעט כולם, אם לא כולם. אני מרגיש את ה... ימים שאני מקדיש לאוניברסיטת חיפה, כי ימים שבעצם אני נהנה מהם אולי אפילו יותר מאשר הסטודנטים נהנים.